עכשיו אומרים שלום לחבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. שלום וברכה ושלום לצופים. תגיד, יכול להיות שהבלגנו, תחכו עד שהמכשול מוכן, תחכו עד שיש הערכות ביטחונית שלמה, ועכשיו נגררנו לסבב הזה בלית ברירה? תראה, גם עכשיו, למרות שזו המתקפה הרחבה ביותר מאז צוק איתן, אנחנו עדיין לא מצינו פרומיל מהיכולות שלנו. אז אם אתה אומר כמו דריידן, ניזהר מזעמו של אדם סבלן, אנחנו עדיין נחשבים סבלנים ביחס למה שיכולנו. ואני חושב שבמדרגות... אבל זה מה שאומרים בכל סבב, והסבבים האלה חוזרים, חבר הכנסת אוחנה. תראה, הסבב האחרון, אם אתה מדבר על סבבים כמו צוק איתן, הביא איתו... לא, אני מדבר על המיני הסלמות האלה במרכאות בחודשים האחרונים. אז תראה, זה באמת לא נקרא סבב, זה לא מערכה. אני בטוח שבשביל תושבי... אני בטוח שבשביל תושבי עוטף עזה זה חתיכת סבב. השיעה הזאת במקלטים. זה בוודאי, אתה יודע... אני חושב שכשאנחנו מדברים על סבב, אנחנו מדברים על מערכה כוללת, אבל נעזוב את הטרמינולוגיה כרגע, לא זה מה שחשוב. מה שחשוב הוא שאנחנו בסוג של דו-שיח של ירי בין חמאס, וכשחמאס מבצע נגד תושבינו פעולות, אנחנו מגיבים לכך. התוצאה של פציעת הקצין, שגם אנחנו כמובן מאחלים לו החלמה מהירה ורפואה שלמה, היא כאמור המתקפה הקשה ביותר שהייתה בעזה מאז צוק איתן, ואילו חמאס וג'יהאד אסלאמי לא יסכילו לעצור כאן ויגיבו למתקפה ולתגובה שלנו בעצם, אז אנחנו כן עלולים לראות עצמנו בסבב, במערכה כוללת, דוגמת צוק איתן, והפעם כמובן חמאס יחטוף מכה קשה שבעתיים ממה שהוא חטף הפעם האחרונה, ואני סבור גם שהמערכה הבאה תביא איתה יותר שנים של שקט, אם כי גם אני לא מדבר במונחים של פתרוניזם. אני לא חושב שיש פתרון לעזה כל עוד חמאס שה-DNA שלו זה השמדת ישראל והריגת כמה שיותר יהודים. אני לא חושב שיש פתרון לעזה. זולת הרתעה, זה מה שיש, להרתיע, וכך צהל צריך לנהוג, וכך הוא נוהג כרגע. אני מקווה שגם ימשיך. אתה חבר ועדת החוץ והביטחון. דיברת על האפשרות שהעימות הנוכחי יזלוג למהלך יותר רחב. אולי זה מה שצריך לקרות כדי לפתור את העניין הזה. קודם כל, אם זה מה שצריך לקרות, זה מה שיקרה. אני חושב שצהל הגיע הזמן שישדר שהוא לא מורתע ממערכה עם חמאס. אני חושב שהשבועות האחרונים לצערי היו תגובות מדודות, זהירות, שקולות וכולי, אבל הן היו יכולות וצריכות להיות גבוהות יותר. אתה יודע מי עומד בראש הקבינט שמקבל את ההחלטות על ה... בהחלט אני יודע, ואני גם אומר את הדברים האלה בכל הזדמנות, ומותר לי גם להגיד את הדברים האלה למרות שאנחנו בשלטון ובקואליציה. אני לא עכשיו מדבר מהאופוזיציה כמובן, אבל אני כן חושב שאפשר להגשים את המטרות שלנו, כלומר לא להיכנס כרגע למערכה כוללת, אבל כן לעלות בסולם התגובות באופן שירתיע את חמאס. אפשר וצריך לעשות את זה, אני חושב שכרגע עושים את זה, אני מקווה כאמור שגם ימשיכו לעשות זאת. חבר הכנסת אמיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה, להתראות.